הבא יתרושכים כוכבים, הוא שורק לכלביו שיבואו, שורק ליהודיו שיצאו ואיחרו באפר בור קבר, קוקד עלינו, פיצחו במדינות למחול. חלב שחור של שחר, אנחנו שותים אותך לילה, שותים צהריים בבוקר, שותים עם ערב, שותים ושותים. איש גר בבית והוא מנגן במחשים. כותב, כותב לגרמניה, בשקדומים, זהב שערך מרגריטה, אפר שערך שולמית, אנחנו קוראים בו קבר ברוח, שם שכבים לא צפוף. הוא קורא, העמיקו לדקור במלכות האפר, אתם ואתם שם, ושירו, נגנו, הוא קורא ידו לברזל בחגור, הוא מניף בידו ועיניו כחולות. העמיקו לדקור בעתים, אתם ואתם שם המשיכו, נגנו למחול. חלב שחור של שחר, אנחנו שותים אותך לילה, שותים צהריים בבוקר, שותים עם ערב, שותים ושותים. איש גר בבית, זהב שערך מרגריטה, אפר שערך שולמית, והוא מנגן בנחשים, הוא קורא, המתיקו יותר מנגן את המוות. המוות, אומן מגרמניה, הוא קורא, אפילו יותר לפרוט על קילו, ואחר תעלו פעשן באוויר ובור קבר בכם בענן, שם שוכבים, לא צפו. חלב שחור של שחר, אנחנו שותים אותך לילה, שותים צהריים, המוות, אומן מגרמניה, שותים אותך ערב, בבוקר, שותים ושותים, המוות, אומן מגרמניה, אינן תכולות. הוא קולע בך כדור של עופרת, הוא קולע בך במדויה. איש גר בבית, זהב שערך מרגריטה, הוא שמשלח בן כלביו, נותן לנו קבר ברוח, מנגן במחשים וחולם, המוות, אומן מגרמניה, זהב שערך מרגריטה, אפר שערך שולמית. חלב שחור של שחר, אנחנו שותים עם ערב. שותים צהריים בבוקר, שותים בלילה, שותים ושותים, קוראים בו קבר ברוח, שם שוכבים לא צפוף. איש גר בבית ומנגן במחשים, הוא כותב, כותב לגרמניה בשעת דלדולים, זהב שערך מרגריטה, הוא כותב ויוצא את הבית. ויוד. שורק בכלביו שיבואו, שורק ליהודיו שיצאו ואיחרו באפר בור קבר, פוקד עלינו, פיצחו במדינות למחול. חלב שחור של שחר, אנחנו שותים אותך לילה, שותים צהריים בבוקר, שותים עם ערב, שותים ושותים. איש גר בבית ומנגן במחשים. הוא כותב, כותב לגרמניה, זהב שערך מרגריטה, אפר שערך שולמית. אנחנו קוראים בו קבר ברוח, שם שוטרים לא צפו. הוא קורא, העניק לדקור במלכות האפר, אתם ואתם שם שירו, נגנו. הוא שולח ידו לברזל בחגור, הוא מניף בידו ואליו תכולות. העניקו לדקור בעתים אתם, ואתם שם המשיכו, נגנו למחול. חלב שחור של שחר, אנחנו שותים בלילה, שותים צהריים, בבוקר שותים מערב, שותים ושותים, נשגר בבית, זמן שערך מרגריטה, אפר שערך של המוות, והוא מנגן מנחשים מקוריאה, יותר לנגן את המוות, המוות אומן מגרמניה, הוא קורא אפילו יותר לפרוט על כינור, ואחר תעלו כעשן באוויר, בור קבר לכם בענן, שם שוכבים לא צפוף. חלב שחור של שחר, אנחנו שותים אותך לילה, שותים צהריים. המוות אומן מגרמניה, שותים אותך ערב, בבוקר שותים ושותים. המוות אומן מגרמניה, עיניו תכולות, הוא קולע בך כדור של עופרת, הוא קולע בך במדויק. איש גר בבית, זהב שערך מרגריטה, הוא משלח בנו כלביו, נותן לנו קבר ברוח, מנגן במחשים וחולם. המוות אומן מגרמניה. אף שערך מרגריטה, אפר שערך שולמית. א', ו'. חלב שחור של שחר, אנחנו שותים מברת, שותים צהריים בבוקר, שותים לילה, שותים ושותים, קוראים בו קבר ברוח, שם שוכבים לא צפו. איש גר בבית, ובמנגן במחשים, הוא כותב, כותב לגרמניה בשעת מדינים, זהב שערך מרגריטה, כותב ויוצא את הבית, שתי בחדים,
שורק בפלבן שיבואו, שורק לידידיו, שיצאו ויחרו באתר בו קבר, פוקד עלינו, יצאו במדינות למחול, חלב שחור של שחר, אנחנו שותים אותך לילה, שותים צהריים בבוקר, שותים עם ערב, שותים ושותים, איש גר בבית, מנגן בלחשים, נון חט שין. כותב לגרמניה בשעת דמדומים, זהב שערך מרגריטה, יופי שערך שולמית. אנחנו קוראים בו קבר ברוח, שם שוכבים, לא צפו. הוא קורא, האריכו לדקור במלכות האפר, אתם, ואתם שם בשיר ונגנו. הוא שולח ידו לברזל בחבור, הוא מניף בידו ועיניו כחולות, העמיקו לדקור בעתים, אתם ואתם שם, המשיכו, נגנו למחול. חלב שחור של שחר, אנחנו שותים אותך לילה, שותים צהריים בבוקר, שותים עם ערב, שותים ושותים. איש גר בבית, זהב שערך מרגריטה, אפס שערך שולחים. הוא מנגן בלחשים, הוא קורא, תמתיקו יותר לנגן את המוות. המוות, אומן מגרמניה, הוא קורא, האפילו יותר לפרוט על כינור, ואחר תעלו כעשן באוויר, ובור קבר לכם בענן, שם שוכבים לא צפו. חלב שחור של שחר, אנחנו שוכבים את חלב, המוות, אומן מגרמניה, שותים אותך ערב, בבוקר שותים ושותים, המוות, אומן מגרמניה, עיניו תכולות, הוא קולע בך כדור של עופרת, הוא קולע בך במדויק. איש גר בבית, זהב שערך מרגריטה, הוא משלח בן כלביו, נותן לנו קבר ברוח, מנגן בלחשים וחולם, המוות אומן בגרמניה. זהב שערך מרגריטה, אפר שערך שולמית. חלב שחור של שחר, אנחנו שותים עם ערב, שותים צהריים בבוקר, שותים עם לילה, שותים ושותים, קוראים בו קבר ברוח, שם שוכבים לא צפו, איש גר בבית, והוא מנגן בלחשים, כותב לגרמניה בשעת דמדומים, זהב שערך מרגריטה, כותב ויוצא את הבית, משפיל כוכבים, ושורק בכלביו שיבואו, שורק מלבודיו שיצאו וילכו באתר בור קבר, פוקד עלינו פיצחו במדינות למחול. חלב שחור של שחר, אנחנו שותים אותך לילה, שותים צהריים בבוקר, שותים עם ערב, שותים ושותים, ישגר בבית, והוא מנגן מתחשים. הוא כותב, כותב לגרמניה בשעת דמדומים, זהב שערך מרגריטה, אפר שערך שולמית. אנחנו קוראים בו קבר ברוח, שם שוכבים לא צפו. הוא קורא, העמיקו לדקור במלכות האפר, אתם ואתם שם, ושירו נגנו, הוא שולח ידו לברזל בחבור, הוא מניף בידו ועיניו כחולות, העמיקו לדקור בעתים, אתם ואתם שם, המשיכו, נגנו למחול. עליו שחור של שחר, אנחנו שותים אותך לילה, שותים צהריים בבוקר, שותים ערב, שותים ושותים, איש גר בבית, זהב שערך מרגריטה, אפר שערך שולמית, הוא מנגן בלחשים, הוא קורא, המתיקו יותר לנגן את המוות, המוות, אומן מגרמניה, הוא קורא, האפילו יותר לפרוט על כינו, ואחר תעלו כעשן באוויר, ובו קבר לכם בענן, שם שוכבים לא צפו. חלב שחור של שחר, אנחנו שותים אותך לילה, שותים צהריים, המוות אומן מגרמניה, שותים אותך ערב, בבוקר שותים ושותים, המוות אומן מגרמניה, אינם פקודות, הוא קולע בך כדור של עופרת, הוא קולע בך במדויק, איש גר בבית, ומה שערך מרגע,